אז אנחנו כאן עם רץ עם לוק מאוד מיוחד, אפשר לומר, שסיים לפני כמה דקות את חצי המראטון שלו. רובינוד, אפשר להגיד, אולי גם בלוק טרזן, אנחנו רואים שכאן כל הרצים השקיעו באוטפיטים, ואתה באת ככה טרזן, כמו שאומרים. אני מאמין בתנועה טבעית של הגוף, אני לא מאמין בנעליים. אני רץ כבר שנתיים יחף לגמרי. אני מתאמן למראטון, אני רץ חצי מראטון כל סופש. זה היה המרוץ הראשון שלי, מרוץ רשמי. מעבר לציפיות, רצתי עם הרצים 4-40, אני דרך כלל רץ 5-5 ורבע. היה לי פשוט טירוף, לא באמת ירד גשם, מזג אוויר טירוף. כולם זורקים לי הערות לאורך המסלול, טרזן, יחפן, אבל זה לא מזיז לי, זה רק מדרבן אותי להמשיך לרוץ, ונהניתי מכל רגע. ספר לנו ככה מה היתרון מבחינתך של לרוץ ככה בלי נעליים, בכל זאת לא משהו שגרתי. לפי מה שאני חקרתי ומה שמתאים לגוף שלי, אין לי פציעות מאז שאני רץ יחף. ובעצם הנעליים גורמות לנו לעשות תנועה הפוכה של הבולמים הזעזועים הטבעיים של הגוף. אנחנו אומרים ללחוץ קודם על כריות כף הרגל ואז על העקב, והנעליים עושות בדיוק הפוך וזה גורם לפציעות, ואני לא נפצעתי מאז שאני רץ יחף. בכל זאת לא יחף קצת מחר בבוקר? לא, בכלל לא. יש לי כף רגל מאבן. אני רואה שאתה גם ככה מצלם ומתעד את עצמך, תוכל לספר לנו קצת? יש לי ולוג עם הרבה עוקבים. לפני שבועיים הייתי בטלוויזיה בכל הערוצי חדשות כי רצתי יחף בשלג. אני מתאמן גם לחצי מראטון יחף בשלג. אני רוצה לשבור איזה שיא עולמי של טים של ווים אוף. אנחנו לגמרי מאחלים לך המון בהצלחה, תודה רבה רום. תודה לכם. כל הכבוד לרום, מה אתה אומר? גם אתה תעבור ותאמץ את הגישה? אני לא, למרות שמאוד מאוד נהניתי מהספר של כריסטופר מקדוגל, נולדנו לרוץ, שזה ספר באמת מומלץ לכל אחד, והוא עוסק בעיקרו בריצה, מה שנקרא, ריצה טבעית.